ואיתנו נמצאת ברדוגו. מי שצריכה להסביר אולי, כי בתפקיד הזה, להסביר לנו מה קורה בקואליציה, להסביר פנימה קצת, שרת ההסברה. מתחזק רגע, את הקואליציה, רגע, אני רוצה להגיד, מי מתחזק את הקואליציה, השרה, גלית? הקפטן של הספינה, בנימין נתניהו. הוא מתחזק? בדי. זה דבר הזוי. למה? כי בדרך כלל מי ש... את יודעת, בדרך כלל איפה שאני הייתי, יכול להיות שיש שינוי, למדתי, אליו מביאים את הפתרונות ה-20%, הזמן של ראש ממשלה הוא זמן יקר. בדי. להשקיע שעות, בדרך כלל מי שמתחזק זה אנשים... בין אם זה אנשי הלשכה, בין אם זה שרים ברמה נמוכה בינונית, לא בגבוהים, ובין אם זה, איך נגדיר את זה, עושה דברם. זאת אומרת, כרגע הוא מטפל בהכל. זה קצת, איך אומרים? קצת מוגזם. קודם כל, הוא משקיע את רוב היממה, ואת זה אני רואה מקור ראשון, הוא עובד בשעות מטורפות. הייתי השבוע בלשכה במשרד ראש הממשלה, וממש השבוע ישבתי בחוץ, ושמעתי את אחת העובדות שם אומרת לשנייה, מה זה השעות האלה? ראיתי שהוא יצא ברבע לאחת מהכנסת. הוא לא, זה מוקדם. זה מה שראיתי. זה מוקדם. ורוב הזמן אתה רואה את אנשי הביטחון שנכנסים ללשכה שלו, ואתה רואה באמת את הבן אדם עסוק באיזה... אז אתה צריך לעסוק בענייני פורוש ואריה דרי, אתה צריך להתעסק בענייני בן גביר וענייני המסגרות האחרות, אתה צריך להתעסק... קודם כל זה חלק מהתפקיד, זה ברור. אני לא יודע, זה חידוש, בשבילי זה חידוש. לא, חלק מהתפקיד, סליחה, אני רק יוסיף, חלק מהתפקיד של מנהל טוב, אתה יודע את זה טוב ממני, הוא להציל סמכויות. הוא להציל סמכויות ולשים את האנשים, אז אני שואל אותך, אולי בנימין נתניהו עדיין לא מצא את האיש, לא, היה לו את יריב לוין, אולי יריב לוין הלך לרפורמה. אני יודעת שבנימין, הסירו דאגה מלבכם, בנימין נתניהו עסוק רוב היממה בניהול המדינה. גם התחושה הזו שאני כל הזמן שומעת את זה מהבוקר, הקואליציה בסכנה, הקואליציה הזה, גם את הדאגה הזו סירו מלבכם, לגמרי טבעי שהוא עם מחלוקות, בטח סביב תקציב, זה שהגוש השינוי בממשלת השינוי הסתיר את הסנאות ואת המריבות ואת הרעידות אדמה שהיו שם 4 פעמים בשבוע, גם בתקופת התקציב, ואף אחד לא ידע מזה, ואצלנו אנחנו מוצאים את זה החוצה, זה גם חלק מההבדל. הכל בסדר, הממשלה הזו היא כל כך מגובשת וכל כך מאוחדת, והיא תראה את ימיה עד סופם. אז גלית, השרה דיסטל אטבריאן, אני אקח אותך למקום אחר. הבטחתם שינוי, הבטחתם מערכת, בוא נגיד, של משילות, והנה אנחנו רואים גל טרור עצום, חוסר יכולת שליטה בצירה שלו. הבטחתם שינוי, קיבלנו המשך של ממשלת השינוי. קודם כל, כל ביקורת שמופנית כלפי הממשלה מופנית בצדק גמור. אנחנו כרגע האחראים, זה במשמרת שלנו, אנחנו מקבלים את הביקורת, מקשיבים לה, ולעצם העניין. לצד זאת. אנחנו משנים באמת סדרי עולם, גם ברמת החקיקה, גם ברמת התקציב, וגם במתן גיבוי שאנחנו נותנים לכוחות בשטח. שימו לב, ואנחנו עושים את זה במהירות. לא הבנתי, לא הבנתי. אנשים מתים. יש 13, אני לא טועה, 14 יהודים שנרצחו על היותם יהודים במקומות שאתם הבטחתם שאתם תעשו אחרת. נכון. המצב הוא מורכב, ישראל היא מורכבת, והשינוי חייב להיות יסודי. לא פופוליסטי, יסודי. יסודי זה אומר לשנות חקיקה, לגרש מחבלים, לגרש משפחות של מחבלים. החקיקה הזו התחילה לעבור. זה שינוי סדרי עולם. לעשות שינוי מהותי ברגע, שנייה, ברדוגו, גם לממשלה הקודמת. תן לי רגע לתאר לך מה אנחנו כן עושים. 6,000 שוטרים חדשים מתגייסים עכשיו למשטרה. זה גיוס המוני, זה שינוי סדרי עולם, זה לראות את המצב. ואנחנו העברנו בתקציב 1. תוספת של 1.4 מיליארד לאיתמר בן גביר, בדיוק בשביל הדבר הזה ובשביל משמר לאומי. אנחנו מטפלים בבעיות מהיסוד. אבל את אומרת לזכאי ישראל, חכו, זה ייקח זמן, בינתיים. לא, אני לא אומרת לאף אחד לחכות, ואין דרך לחכות, וכרגע אנחנו צריכים לתת את הגיבוי ולפעול במהירות האפשרית. בשטח זה ברור. אז מה בשטח קורה אחר? מדיניות ההכלה של צה"ל ממשיכה את המדיניות הקודמת? מאז שומר חומות, אנחנו רואים שהחמאס העביר את כל מוקד הכוח שלו, לא דרך טילים, אלא דרך השפעה לתוך אזרחי ישראל. זה דבר שאנחנו רואים, והוא ברור והוא מוכח. אנחנו רואים את זה בשכם, אנחנו רואים את זה בג'נין. אז למה אז השקטה? סליחה שאני שואל. את אומרת
אומרת לי בעצמך שחמאס מתוך עזה מפעיל את הטרור ביהודה ושומרון. זה דורש כרגע כוח אדם. אנחנו לא נפעיל עכשיו טילים על עזה ונייצר עוד חזית. אנחנו כן נעשה הכל כדי שיהיו כוחות אמיתיים בתוך היישובים. מה ההבדל בין המדיניות הזו למדיניות? אני לא יכולה ככה. אני חייבת לסיים. המטרה היא כרגע באמת לעשות את הכל כדי לגרום למה שקורה בחברה הערבית בישראל להיפסק. להיפסק, די, נגמר. ואת זה אנחנו עושים בשני דברים. תקציבים, כוחות אדירים שמגויסים עכשיו, וכמובן חקיקה. זה שינוי יסודי, אין מה לעשות. אז זה את אומרת החברה הישראלית, הערבית בישראל, ואני שואל על יהודה ושומרון. אני שואל על כל האירועים האלה, מזרח ירושלים, יהודה ושומרון. בוא נדבר שם? על יהודה ושומרון. בוא אנחנו, נדבר. אנחנו okay. אישרנו 9,000 בתי דיור ביהודה ושומרון. צעד ראשון, איך שנכנסנו, קח את כל השנתיים האחרונות, זה לא מגיע לאישורים כמו בחודש הראשון שלנו. 9 מאחזים יושבו. זה נפלא, אבל זה לא שינוי מדיניות ביטחוני. את יכולה להגיד לי, בואי נעשה את זה קל. מה השינוי מדיניות הביטחוני בין שר הביטחון הקודם, בני גנץ, לבין שר הביטחון הנוכחי, יואב גלנט? אין סופי. החל מה, אתה יודע מה היה פה בשטחי C בזמן שגנץ היה ראש, היה שר הביטחון? אתה יודע מה הלך פה בשטחי C? בנייה פלסטינית ללא הכרה. יש הרבה יותר פיקוח, בוודאי. אין בנייה פלסטינית. הרבה יותר פיקוח, ואם, ופה זה חשוב לומר, אין מה לעשות. סמוטריץ' צודק. ההתערבות שלו בתוך הדבר הזה היא הכרחית, היא חשובה. אנחנו חייבים לגייס שם ושיהיה לנו שום כוח אמיתי, ולשם אנחנו הולכים. שינוי עמוק ויסודי, ואני חושבת שבקבינט דנים על מזרח ירושלים, גם שם זאת בעיה אמיתית. דנים בה, דיכטר משוחח איתי מאחורי הקלעים, אני לא בטוחה שאני יכולה להגיד הכל, אבל אנחנו באמת מטפלים בבעיות האלה מהשורש, אולי לראשונה, מכיוון שמדובר בממשלה של ימין על מלא. הפסדתם את היכולת שלכם להסביר את הרפורמה המשפטית, אנחנו מגיעים לישורת האחרונה והסמים נשרפים, את יכולה להגיד בצדק, לא בצדק, אבל עובדתית, דבר שהיה כל כך ברור, מה שנקרא כשמש בזריחתה, הופך להיות כל כך מורכב, כל כך נוקשה, הציבור לא מבין מה קורה, ובעצם איבדתם 4 חודשים. חודשיים של הקואליציה, חודשיים של הקמת הממשלה, חודשיים של עכשיו הקואליציה, ואתם מגיעים אולי אפילו לא בלי יכולת להעביר את הרפורמה באופן הנקי שלה, בטח לא באיזשהו גיבוי ציבורי, אני אומר, לא אפילו פרלמנטרי. כן, קודם כל, כרגע עליי נאסר על ידי היועמ"שית לעשות, רציתי לעשות, תכננתי לעשות מסע הסברה, הרי מה זה מדינה דמוקרטית? מדינה שמשקפת לציבור, זה מה שאנחנו הולכים לעשות. אלה העובדות. אתם אוהבים את זה, אתם לא אוהבים את זה, תכירו לפחות את העובדות. רציתי לעשות משהו שהוא סופר דמוקרטי בעיניי, בטח במצב חירום שישראל כאן עכשיו אך קורע את בשרו של אחיו מטאפורית, וחס וחלילה, אם הביטחוניסטים לשעבר יקבלו את מבוקשם, אז זה יהיה גם ממשי. עם כל הכבוד לי אלייך, את שרה בממשלה, תפטרו אותה. עם כל הכבוד, תפטרו אותה. אני מניחה, היא היועצת המשפטית, או היא ראש הממשלה. אז עכשיו את מגלגלת את הכדור, את תפוח האדמה הזה הלוהט אלינו, ואני אומר, אני אזרח, מה זה מעניין אותי? מצד שני, כרגע ברדוג האדמה באמת רועדת, ויש המון אזרחים... תפטרו אותה! המון אזרחים מהמרכז, שמשוכנעים שיש מפלצת מתחת למיטה. אני כל הזמן אומרת, ואני שמחה שהקו שלנו מתיישר, אתה ראית, גם קרי רוצה לעשות רפורמות, אנחנו מחכים, גם עם הפיתורים שלה, קודם כל להעביר את החקיקה של הרפורמה. מה שקורה בחוץ הוא מסוכן. קודם כל, כל העיניים על הרפורמה. אחר כך נמשיך גם עם יש זה. יש סיכוי שהרפורמה הזו, בעצם ראיתי, שמעתי אתמול את בנימין נתניהו, ראש הממשלה, מדבר בכנסת. יש סיכוי שההידברות תשנה משהו במהות הרפורמה? במהות לא. במהות לא. אז אם לא, אז לא. אז, אני אז, גם אז, תן אז לי מה יהיה בהידברות? תן לי לעשות לך ספוילר. לתחושתי... לא, בוא נגיד שהרפורמה הזו היא באמת הפרס שיאיר לפיד העצלן שהכשיל את הגוש שלו, שלא מגיע לכנסת, מקם מאוחר, יוצא מוקדם, החבר'ה שלו יושבים במליאה, הוא לא נמצא שם רוב הזמן. זה הפרס, זה הגרנד פרייס שהוא קיבל, הדבר הזה. הוא ייתן לזה ללכת? הוא ייתן לרוח הגואש הזו ברחובות? לא, לא, לעקוף אותו. ללכת? לא הבנתי, יש שחקנים נוספים, יש את המחנה הממלכתי, יש את ליברמן, יש את ה... אני לא מבינה דבר אחד. יש דלת. מאחורי הדלת הזו נמצא חלל עם אנשים שהם קובעים.
כן רפורמה, לא רפורמה, מה הקווים של הרפורמה. אם אני הייתי חושבת שמדינת ישראל הולכת לקראת דיקטטורה, שהמדינה שאני, שהדמוקרטיה שאני כל כך אוהבת, הולכת להיעלם עוד 5 דקות, אני הייתי ישנה מאחורי הדלת הזו, ופותחת אותה ראשונה. איפה הם? איפה גנץ? ישב אי פעם בוועדת חוקה? אומרים שהם בבית הנשיא עכשיו. אולי זה בדיוק, אני רוצה בתווה הנשיא, בית הנשיא, מה אנחנו יודעים על זה? דבר אחד אני יכולה להגיד בוודאות. ישראל משתחררת, הרפורמה הזו הופכת את ישראל מאחת המדינות הכי פחות דמוקרטיות. תורה מה קורה לדולר? רגע, יעקב, היא דילגה קצת. שאלנו אותך על בית הנשיא, אם קורה שם משהו, אם נפתחה שם דלת, קפץ לי לרפורמה משחררת. את יודעת שקורה שם משהו? אני באמת לא מעורבת בזה, אני כרגע לא יודעת מה קורה שם, אני יכולה להגיד לך במהות של הדברים. שבנימין נתניהו ויריב לוין ולצידם 64 חברי כנסת רוצים את הרפורמה הזאת והמהות שלה... 64? דוד ביטן איתכם עד הסוף? אני חושבת שאתה יודע מה, גם... שמעתי אותו אתמול אומר, הוא מדבר קודם כל עם גנץ, ראיתי גם תמונות כאלה ואחרות, והוא אומר צריך לעשות פשרה, אולי הוא הכל הילד הקטן שמבשר את בו הפשרה? אני לא חושבת. לא תהיה פשרה, מהותית. לא. לא. לא תהיה פשרה מהותית. זה בנפשנו, זה בדמנו, ואם יש דיבור אחד, שגם בישיבות עשייה, גם בישיבות הממשלה, בכל מקום כשהדלתות דלתות נסגרות, דבר אחד אנחנו לא מוכנים לעשות, וזה להקפיא. התכוננת? למה? ליום הזעם שיהיה מחר. יש יום זעם שאוב מהעולם של הפלסטינים, אנשי השמאל מחר מתכננים יום זעם. ממש שאימצו, הם אימצו, שימו לב, הם אימצו את הז'רגון הפלסטיני, ה-BDS הזה, היום זעם הזה. אני הייתי ביום שני שעבר בכנסת. פחדתי. אתה נמצא במליאה, פתאום אתה רואה מישהו, כמה אנשים מתנפלים לך על הזכוכיות במליאה, פשוט, לאיפה שלא הלכת, פתאום שמעת צעקות, פתאום אתה ראית אנשי אבטחה רצים. מה, זה הקפיטול כזה בראשך? מה זה? זה עבר לך תמונות של הקפיטול בראש? זה הקפיטול. אז מה, אין סדרי כנסת? אנחנו באירוע קפיטול, רק שהוא מצד... יש, אבל התחושה היא לא נעימה. אבל אני כאזרח ישראלי... אני כאזרח ישראלי יכול לעשות תוכניות למחר? זאת אומרת, אני שואל, אתם אחראים על משטרת ישראל. יש שר לביטחון לאומי, איתמר בן גביר, יש ממשלה. אני יודע שאם יחסמו לי כביש, הממשלה תפתח אותו, או שהם משתפים פעולה עם האירוע בעצם ולא מפזרים. זה דבר אחד, לפתוח או לא לפתוח כבישים. אני שותפה לביקורת המאוד מוצדקת הזאת. אם אסור בזמן ההתנתקות לחסום כבישים, הייתה עבירה שמה הוא אמר שם? 20 שנה אמר מזוז. 20 שנה אמר מזוז, בדיוק. אני לא מבינה למה יש איפה ואיפה. אבל את באה אלינו בשאלה, אנחנו באים אלייך. את הממשלה. זה הטריטוריה. סליחה שאני מפיל עלייך את כל התיקים, ויש לך רק תיק כזה קטן. זאת הטריטוריה של איתמר בן גביר, ואני אגיד לכם יותר מזה. אם הוא לוקח, ולדעתי זה מה שהוא עושה, שהמצב כל כך נפיץ, וחבר'ה, הוא נפיץ ברמה מפחידה. אם הוא אומר כמה שפחות פרובוקציות, כמה שפחות התנגשויות בין המשטרה לבין המפגינים כרגע, אם זה שיקול הדעת, אני לא שוללת אותו על הסף, אבל בעיניים שלי לראות את ההבדלים בין מפגיני ישראל השנייה עם המכתביות והבואשים. יכול להיות שהמשטרה של הקצינים היא המשטרה השולטת? יכול להיות שעמי אשד בתל אביב, ממז תל אביב, שיש לו סוג של, לפי הכרתי את המערכת, נטייה פוליטית, הוא השולט באירוע ולא מפכ"ל המשטרה ולא... שר הביטחון לאומי? אני מתקשה להאמין. אני חושבת שאם מה שקורה... מה אכפת לך לחשוב ולקחת את זה את העובדות ולראות שבעצם הממז הוא השולט באירוע? שמע, לא יודעת. אני באמת... מה אכפת לך? אני הסתכלתי בשביל... אתה רומז לי משהו שאני לא מבינה. אני לא רומז, אני אומר שממז תל אביב בעיניי הוא שחקן פוליטי. ועצם העובדה שיש אכיפה... חירות המשטרה היא בדרך כלל שחקנית. עצם העובדה שיש אכיפה בררנית, עצם העובדה שיש שם אמירות כאלה, אני לא קונה את הנימוק הזה של להמעיט בפרובוקציות. ואני לא הייתי ממהרת לזלזל ביכולת של איתמר בן גביר מול המשטרה. איתמר זה משהו אחר, בן גביר זה משהו אחר. ממז תל אביב, הנה אני מרשה לו, כי כבר איזה 5 פעמים אני מבקש ממנו לבוא, לתת תשובות רק, את יודעת מה? רק על מספרי המפגינים. אתה זוכר, שים, אבל בואו נסתכל רגע באמת ביושר מול מה אנחנו מתמודדים. אני זוכרת שלפני חודש בערך, איתמר בן גביר אמר משהו על להשוות בין ההפגנות. רק צייץ על זה. הארץ געשה ורעשה. אנחנו מתעסקים פה. מול אנשים עם הרבה כסף והרבה כוח, שאין להם שום בעיה. תוציא את כל ה-64 לדבר. שאין להם שום בעיה. תוציא את כל ה-62. אין להם שום בעיה. אני אומר לך ש-62, חכים שלכם לא מדברים. להבעיר את המדינה. אין להם שום בעיה עם זה.
עם זה אנחנו מתמודדים, עם אנשים שפשוט בועטים כרגע בפרויקט הציוני, כי הם לא ניצחו בבחירות. זה בעיה. אני אגיד לך משהו אחד. צריך להיות גם חכמים. צריך להיות גם חכמים על הדבר הזה. כי אנחנו שנינו... יש להם הרבה כוח. אנחנו שנינו אנשי תקשורת, שיש לנו תוכנית גם רדיו וגם תוכנית טלוויזיה וגם מופיעים במקומות אחרים. אגיד לך דבר אחד. ש"ס עוצר רעיונות, יהדות התורה עוצר רעיונות, הליכוד עושים טובה אם בכלל מדברים. אז אולי יש בצד השני הרבה כסף, לכם יש קולות, לא משתמשים בהם, זה הוא דואג לשר שלו, וזה דואג לכנסת שלו. הם מתחבים מאחורי שלושה ארבעה אנשים שמתראיינים. אני כל הזמן רואה את חברי, אני לא עוקבת אחרי הסיעות האחרות, אבל את חברי הליכוד אני רואה מתראיינים. ממש לא, ממש לא. אותם אנשים, את אחת מהם, אתם בודדים מאוד, אני לא מדבר גם על הליכוד, גם בצלאל סמוטריץ' לא יוצא לדבר. אף אחד, לא ציונות דתית, לא עוצמה יהודית. להם יש כסף, את הקולות שלכם שלא עולים כסף, אתם לא מוציאים לציבור, אז השאירו את שרת ההסברה לבד. יש לך הסברה עם 64, זה שאת מגיעה לכאן, זה כמעט דרך נס. באמת? השרה דיסטל, אנחנו מעריכים מאוד. חבל שגילינו לך את זה. אני לא ידעתי את זה. חבל שגילינו לך, כי את אולי שבוע בלבד. יש לנו שנים של מפיקים ואורחים שיודעים על מה אנחנו. את יודעת כמה מתוסכלים יש בגלי ישראל ובערוץ 14? בטירוף. אני תמיד אתם מתוסכלים, גם אני הייתי מתוסכלת כשהייתי איתכם, זה בסדר. לא, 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 אני תאמין לי. אבל אם אתם אומרים שיש פה משהו חדש ואחר. משהו נוראי. אני רואה את טלי גוטליב רצה את דני דנון. טלי גוטליב, דני דנון, גלית, נקודה. חיים כץ, ישראל כץ, ישראל כץ, את רוצה שאני אקח יואב גלנט, אני אקח אותך אחד אחד. אני בונה כרגע משרד מ-0, אין לי יום ואין לי לילה, אני באמת לא ישנה. ואז רצה לאולפנים לעשות הסברה, אז באמת לא שמתי לב לזה, אבל אני אדבר על זה בישיבת הסיעת. תודה רבה שהיית כאן וגם שמעת אותנו. אני רוצה להגיד משפט אחרון. אחרון, יש לנו חדשות. משפט אחרון, אתם חוצים את 10% רייטינג, אני רוקדת פה על הבמה. אנחנו נרקוד איתך, תודה רבה.